חודש שבט, כתבה ריקי זקן. חודש שבט, חמישי משניים עשר. חודש שבט, חודש נהדר. אשקדיה פורחת, שלום לכל עבר שלחת. חג שמח לאילן, על ראשו הזר מוכן. כולנו יוצאים לחגוג, עם אילן לרקוד עוד ועוד. כל בן וכל בת חוגגים את ט"ו בשבט. ט"ו בשבט שמח, ט"ו בשבט זורח, לנטוע עץ אני שמח. חודש שבט, חמישי משניים עשר. חודש שבט, חודש נהדר.